כדי ליצור את טבעת הקסם עם יד שמאל, אני מחזיקה את החוט הקצר ביד שמאל, מלפפת את החוט בין שתי האצבעות, מחזיקה אותו כאן בין שתי האצבעות, מלפפת את החוט פעמיים מסביב לאגודל, פעם אחת ופעם שנייה, ואת הקצה של החוט הקצר אני מחזיקה גם כן בין שתי האצבעות, וסוגרת את כף היד שלי לאגרוף שתיצור מתח בין החוט הארוך לחוט הקצר שהרגע תפסתי. אני לוקחת את המסרגה ומשחילה אותה מתחת ללולאה השמאלית. אני מושכת את הלולאה הימנית עם המסרגה ומסובבת את המסרגה. מה שנותר לי לעשות כרגע הוא לנעול את טבעת הקסם עם עין שרשרת. אני מלפפת חוט על המסרגה ומעבירה אותו דרך העין שהייתה על המסרגה. כרגע אני יכולה לשחרר את האחיזה של האגודל, לסובב את הטבעת קסם כך שהקצה של החוט הקצר פונה לצד ימין, וכעת ניתן להתחיל לסרוג לתוך הטבעת, והכי חשוב, מעל החוט הקצר. כעת אני יכולה לסרוג לתוך הטבעת שנוצרה לי. אני נכנסת עם המסרגה לתוך הטבעת, מלפפת חוט על המסרגה ומושכת אותו החוצה, מלפפת שוב חוט על המסרגה ומסיימת חצי עמוד ראשון. אני נכנסת שוב עם המסרגה לתוך הטבעת, מלפפת חוט, מושכת החוצה, יש לי שתי לולאות על המסרגה, אני מלפפת חוט וסוגרת שתי לולאות. מאוד נוח להחזיק בסריגה של טבעת הקסם את התפרים בבסיס שלהם, מאחר וזה מאוד משוחרר ולא יציב. אפשר גם למשוך קצת את החוט הקצר בשביל להקטין את הטבעת, כך שהיא לא תברח מהיד. אז כך למעשה סורגים את טבעת הקסם עם יד שמאל. וכשאתם מסיימים לסרוג את מספר התפרים שאתם רוצים לתוך הטבעת, פשוט מושכים את החוט הקצר, הלולאה תתהדק ותיסגר, וניתן לסיים את הסריגה של הסיבוב בעין שטוחה לתוך התפר הראשון מתחילת הסיבוב. נכנסים מתחת לשתי חוטים של הראש, מלפפים חוט, מושכים אותו דרך הראש ודרך הלולאה שהייתה על המסרגה. וככל שתמתחו יותר מאחורה את החוט, כך החור במרכז יצטמצם.